אהלן, אני רועי, מפתח פה חצי שנה האחרונה. אני גם מתרגש, הייתי פה באותם מיטאפים של יון דיבר עליהם, אז הייתי בעולם אחר, באינטל, וככה התחלתי להיכנס לעולם הריילס, עולם מגניב, רובי, ריילס. שאלה לפני שאנחנו מתחילים, כמה פה הם מתחילים ברובי? אוקיי, יש לנו קצת, סבבה. כמה מאלה שלא מכירים, מספיק טוב מטה-פרוגרמינג? אוקיי, אז סבבה, אז אני מקווה, ההרצאה הזאת אמורה להיות גם לבגינרס וגם לאינטרמידיאט, אבל אני אעצור מדי פעם אם יש שאלות, ובואו נתחיל. אז ככה בגדול, ממש לפני שמתחילים, בדרך כלל הפילוסופיה של רובי, כמו שמץ מתאר אותה, אבל בגדול המפתח יכול לעשות הכל. יש לשפה את הכוח לשנות כל מיני דברים, שום דבר הוא לא, for good. אפשר למחוק קלאסים, לעדכן אותם, וזה מה שמלווה אותנו, והוא כותב שם, הוא מצטטים אותו, רובי היא שפה פשוטה מבחוץ בשביל המשתמשים, והיא מורכבת מאוד מבפנים, אנחנו נראה חלק מהדברים האלה. אז מטה-פרוגרמינג שמפוצץ לכל מיני דברים. אני מניח ששמעתם בעולם הריילס על כל מיני דברים שקשורים במג'יק, ריילס מג'יק, שומעים את זה הרבה פעמים. אבל בסופו של דבר, אני מצטט פה מפאולו פרוטה שכתב את הספר מטה-פרוגרמינג, דרך אגב, ספר מאוד מאוד מומלץ. בסופו של דבר, מטה-פרוגרמינג is writing code that manipulates language constructs at runtime. בעצם מה שאמרנו מקודם, רובי מאפשר לשנות דברים בתוך זמן ריצה, לעדכן, הכל פה פתוח, אנחנו תכף נראה דוגמאות. אחת מהן זה בעצם אני יכול לעשות open class, אני יכול לפתוח קלאס קיים ברובי ולעדכן אותו, לשנות לו מתודות, אנחנו תכף נראה. אפשר להגדיר באופן דינמי קלאסים ומתודות. בואו נראה דוגמה. מה יש לנו פה? אנחנו מסתכלים על דוגמה שעושה השמה למשתנה של איזשהו סטרינג, פותחים, we reopen את קלאס סטרינג, תכף נבין בדיוק מה זה אומר. ברגע שפתחתי אותו, הגדרתי פה איזושהי מתודה מיקס קייס, בסדר? אתם רואים שיש לי פה גישה למתודות של הקלאס עצמו, זאת אומרת כשאני קורא ל-chars, זה בעצם מתודה שנמצאת חלק מהסטרינג. עושה מה שזה עושה, ועכשיו ברגע שסיימתי לעשות את זה ואני קורא על A את מיקס קייס, זה כבר קיים לי. אנחנו נראה איך רובי מאפשר לעשות את הדברים האלה, בעצם מה קורה מאחורי הקלעים. אבל לקחתי את סטרינג, שזה קלאס שהגיע מרובי, מהשפה, הרחבתי אותה בעוד מתודה שלא הייתה, ועכשיו כל האינסטנסים של רובי שירוצו לי באפליקציה הזאת, סליחה, כל האינסטנסים של סטרינג, יש להם את המתודה הזאת קיימת בפנים. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אני יכול לעשות override על מתודה קיימת. במקרה הזה אני פותח עוד פעם את integer class, מגדיר את המתודה plus, ושוב, למי שלא מכיר רובי, plus זה מתודה שמוגדרת על אובייקט. ואנחנו תכף נראה עוד פעם איך הדבר הזה קורה. self זה בעצם האובייקט עצמו, אז אם a במקרה הזה הוא 2, אז self יהיה פה 2, אבל הוא אובייקט. ובמקום לעשות פלוס אני מתחכם פה ועושה מינוס, ולכן אם אני עכשיו עושה A פלוס 3 במקום לקבל 5, אני אקבל מינוס 1. בסדר? דרסתי פה את המתודה של פלוס שהייתה על אינטג'ר, הפכתי אותה להחזיר את הדבר השני לגמרי, ו-A פלוס 3 החזיר לי את מה שאתם בעצם פחות, זה יהיה A פחות 3, שימו לב שהפלוס הזה גם כן, זה בעצם מתודה שמוגדרת על האובייקט הזה, זה בעצם כמו לכתוב a dot plus ולהעביר למשתנה, זה בסך הכל סינטקטיק שוגר, אין כזה דבר פלוס ברובי, הוא בעצם מוגדר ספציפית באינטג'ר. עכשיו כדי להבין איך כל הדבר הזה עובד, בבסיס צריך להבין את רובי אובייקט מודל. אז הכי חשוב ברובי, כל דבר הוא אובייקט. גם האובייקטים הרגילים שאנחנו מכירים, בעצם שאנחנו עושים השמה למשתנה, אבל גם קלאסים וגם מודולים.
אז על כל דבר שאני אקרא עליו, על כל דבר אני בעצם יכול לקרוא את המתודות שהוא יורש, ואנחנו תכף נראה את העץ ירושה ואת הכל, אבל class dot class הוא מחזיר לי class, שזה מבלבל, אבל זה אומר שקלאס בעצמו הוא אינסטנס של קלאס קלאס. אני אוהב להגיד את זה כי אני שמעתי את זה הרבה פעמים. גם מודול דוט קלאס הוא קלאס וגם סטרינג הוא קלאס, והלואש הוא סטרינג בעצמו, הקלאס שלו הוא סטרינג, אבל סטרינג בעצמו יורש מקלאס, אז תכף אנחנו נראה מה קורה. בעצם אם אני פעמיים קורא על כל אובייקט, אני אקרא פעמיים קלאס, אני תמיד מגיע לקלאס. מילה אחת לגבי inheritance ברובי, זה single inheritance, אני לא יכול לרשת מכמה קלאסים במקביל, אז כל קלאס בעצם יורש רק מאבא אחד, אפשר להרחיב אותו על ידי including, על ידי הרחבה עם include ו-extend, לא נתחיל, וגם את זה אנחנו נראה. אז בואו נסתכל רגע על דוגמה, קלאס הכי בסיסי, סימפסון עם initializer, מגדיר פה איזושהי instance method, מאתחל שני משתנים, שני אובייקטים, וככה זה נראה השאלות. מה קורה לנו פה? יש לנו בעצם את שני אובייקטים, את ברט והומר, שניהם בעצם, כל אחד מהם מצביע לאובייקט שהוא בעצם סימפסון, בסדר? מבחינת רובי יש לו הוא מחזיק את האינסטנס וריאבל שלו איפה שמצביע בעצם האובייקט עצמו, ודרך המתודה קלאס אני יכול להצביע לקלאס סימפסון שממנו הוא יורש, בסדר? קלאס סימפסון, אם נסתכל על סופר קלאס, עולה לאובייקט, בי דיפולט כל קלאס ברובי יורש מאובייקט, אובייקט יורש מבייסיק אובייקט, ופה נגמר השרשרת. מה שאנחנו רואים פה את הקרנל זה בעצם inclusion, object עושה include לקרנל שהוא מודול בעצמו, לכן אנחנו לא נראה אותו ב-inheritance tree, אבל המתודות שלו כן יהיו זמינות וזה אנחנו גם כן נראה. וכמו שאמרנו, כל אחד מהקלאסים בעצם הוא instance של הקלאס קלאס, אז אם אנחנו נקרא את קלאס על כל אחד מהאובייקטים, אנחנו חוזרים ל-parent class. בסדר? אתם יכולים לראות שיש פה בעצם זה מעגלי, קלאס בעצמו, אם שואלים אותו מי אתה, אז הוא חוזר לעצמו. קלאס יורש ממודול, מודול יורש מאובייקט, וזה חוזר. הכל מתנהג אותו דבר, זה קצת מבלבל, אבל בסופו של דבר אין הבדל מבחינת רובי בין אובייקט רגיל שעשיתי לו new, לבין כל קלאס אחר שם. בסדר? בסוף כולם מתנהגים אותו דבר. סימפסון הוא אינסטנס של קלאס, אובייקט הוא אינסטנס של קלאס, והומר במקרה הזה הוא אינסטנס של סימפסון. אבל מאחורי הקלעים, הכל אותו דבר מבחינת רובי, וזה מה שמאפשר לעשות את מה שנראה עוד רגע. שאלות לגבי זה? יש פה עוד משהו קטן שחסר, כי עשיתי את הציור הזה ביד כמו איזה מפגר, והיה לי קשה כבר להכניס את כל השאר, אבל לכל אחד מהאובייקטים האלה, יש פה משהו שנקרא סינגלטון קלאס, אנחנו נראה אותה שבעצם מוצמד לכל אחד מהאובייקטים. אז הסבר למה שראינו למעלה, סופר קלאס זה בעצם מתודה שמצביעה על עולה בעץ הירושה. קלאס, מתודה, לא שאנחנו כותבים קלאס משהו, אלא משהו דוט קלאס זה מתודה שמצביע לנו על איזה קלאס אני שייך. ומיקסין, מה שדיברנו מקודם שהראינו, לדוגמה קרנל, זה משהו שבעצם כל קלאס יכול לעשות לו אינקלוד, ובעצם מאפשר להרחיב את אותו קלאס עם המתודות שהוא מביא איתו. זה בעצם יצר איזשהו סוג של אינטרפייס. ועכשיו אנחנו עוברים לסינגלטון קלאס, זה אותו קלאס שאמרתי לכם לפני רגע שחסר שם בציור. בחלק מהמקומות הם תראו אותו בכל מיני שמות, איגן קלאס, מטה קלאס, גוסט קלאס, השם הפורמלי נכון מלפני, לא זוכר מאיזה גרסה של רובי, זה בעצם סינגלטון קלאס. בואו נתחיל פשוט, נראה את זה מתוך דוגמה. יש לי פה שני אובייקטים שהם סטרינג, סנופ וסנופ דוג, ועכשיו על סנופ דוג אני עושה define, סנופ דוג דוט איזושהי מתודה, שואלת who the dog, הוא עונה, מה קורה לי פה אם אני
מנסה לקרוא את who the dog על סנופ. Anyone? נכון, no messodero, כי בעצם הגדרתי את המתודה הזאת רק על סנופ דוג, ואם אני קורא את זה על סנופ דוג, who the dog, יחזיר לי את זה, כן? yodog.upcase. מה קורה פה מאחורי הקלעים? לסנופ דוג דוט סינגלטון מתוד, אנחנו רואים שעליו יש את who the dog. אם אני קורא לו לסינגלטון קלאס, הוא מחזיר לי משהו שנראה כמו הקלאס הרגיל, הוא בדרך כלל שם איזשהו השטג לפני זה, זה מה ש... זה מה שמראה לי שיש לו בעצם איזשהו סינגלטון קלאס. יש פה עוד דרך הישנה שאני הכרתי את זה, דרך אגב הכרתי לא מזמן. הדרך הישנה היא לעשות דרך הסינטקס הזה, שיכול להיות שהוא נראה מוכר למישהו, אנחנו נראה את זה בהמשך, אבל בעיקרון כשעושים קלאס less than less than object, רובי שם אותנו בסינגלטון קלאס של אותו אובייקט. ולמי שחדש לרובי, בסופו של דבר מה שקורה כאן, השורה הראשונה הכניסה אותנו לסינגלטון מתוד, ואני מחזיר את self, שזה בעצם הסינגלטון מתוד, ורובי תמיד מחזיר את ה last evaluated line, בסדר? בעצם השורה האחרונה חוזרת self, בעצם שם את סנופ דוג סינגלטון קלאס לקלאס עצמו, בסדר? שאלות לגבי זה, זה נושא קצת מבלבל, אבל אנחנו תכף נראה את השימוש של זה, כי בינתיים לפי הדוגמה לא רואים איפה משתמשים בזה. אבל כדי להבין רק מה שקרה פה מבחינת סינגלטון ומבחינת רובי, בהתחלה היינו בקייס לפני שהוספתי את המתודה על סנופ דוג, הם שניהם היו אינסטנסים של סטרינג, הצביעו כמו שראינו על סטרינג, וסטרינג מצביע על קלאס. ברגע שהגדרתי על סנופ דוג את ה-define סנופ דוג דוט, who the dog, רובי דחף פה בדרך את הסינגלטון קלאס, שם רק בה את המתודה הזאת, ובעצם רק האינסטנס הזה עכשיו יכול לקרוא ל-who the dog. כל השאר בדרך, לא רואים את זה. מבחינת ה-inheritance, ה-lookup, המתודה הזאת תהיה זמינה לפני שהוא מחפש בסטרינג. זאת אומרת שאני אקרא לאובייקט את who the dog, הוא מתחיל מהסינגלטון קלאס ואחרי זה יעלה ב-inheritance tree. שאלות? סבבה. בגדול, הסינגלטון קלאס מוצמד לכל אובייקט, כולל לקלאסים שראינו של סטרינג ושל אובייקט ושל בייסיק אובייקט. They are not visible by default, אי אפשר לראות אותם אלא אם כן קוראים ממש לדוט סינגלטון קלאס. אם אני אקרא סתם משהו דוט קלאס, אני לא אראה ב-inheritance tree, אני לא אראה אני לא אראה אותם מופיעים. אבל הם מתנהגים אחד לאחד אותו דבר, זאת אומרת להם יש עץ משלהם, ואם אני כן מגיע ל-string.singleton class, אני רואה אותה, ואם אני אסתכל על הסופר קלאס שלה, הוא כן הולך באותו עץ מקביל. בסדר? אז כל קלאס עם הסינגלטון שלו, והם מצביעים במקביל על הירושה. כל קלאס יש סינגלטון קלאס, או שזה מוצר שאני... בעיקרון לרובי יש, אני לא זוכר, אני חושב שבדפולט יש לו, והוא פשוט ממלא אותה רק ברגע שאתה עושה משהו. אבל אני לא סגור את זה ב-100%, נבדוק את זה. אז עולה השאלה, בסדר, ראינו את הדוגמה עם סנופ דוג, לא הדוגמה הכי טובה בעולם, איפה אנחנו כן רואים את הדבר הזה בשימוש? בקלאס מתודס. נכון. אז ברגע שאני מגדיר את, פותח את קלאס טראמפ, קלאס less than less than self, שוב פעם, מכניס אותי לסינגלטון קלאס שלו. בסדר, הייתי גם יכול לכתוב define self נקודה במקום לעשות את הדבר הזה. טראמפ עושה מה שהוא עושה, וברגע שהגדרתי את זה, פשוט יש לי קלאס מתוד, אנחנו רואים את זה ב-Rails המון, על ה-time class, time.now, time.current, אינסוף קלאס מתוד. ושוב, זה היופי של רובי, הוא עובד על קלאסים, כמו שהוא עובד על אובייקטים, לא קרה פה שום דבר מיוחד בגלל שזה קלאס, הוא פשוט זרק את המתודה הזאת בתוך הסינגלטון קלאס של טראמפ במקרה הזה, ומעכשיו המתודה הזאת קיימת לכל האינסטנסים של טראמפ. הדבר הבא שחשוב להבין מבחינת האובייקט מודל זה מה זה self, מה זה current object, current class וסקופים.
אז בואו נתחיל עם סלף. בעיקרון כל שורה שרצה ברובי, היא רצה בקונטקסט של אובייקט מסוים, שבכל רגע נתון זה סלף. שבעצם את הטופ לבל, אם אני עכשיו פותח IRB session או call rails console, אנחנו נמצאים במיין. מיין הוא האובייקט שלנו, ואם תעשו main.class אתם תראו שזה אובייקט, בסדר? אז הוא אינסטנס של אובייקט. אז יש פה איזושהי שאלה קטנה, מה קורה אם אני עכשיו, בעצם אני במיין ועושה define, say hello, איפה המתודה הזאת בעצם יושבת ולמי תהיה זמינה? אז לא, במקרה הזה זה לא יהיה בסינגלטון, כי אנחנו נראה גם יש את ה-current class, במקרה הזה היא בעצם תשב באובייקט, אנחנו נראה את זה עוד מעט, והיא תהיה זמינה לכל מי שיורש מאובייקט. כשאנחנו קוראים מתודה על אובייקט, למשל נעשה user.name, ה-user הופך להיות self, בסדר? ה-current object. אז כל פעם שקוראים עם ה-dot notation, מי שקוראים עליו את המתודה הופך להיות self. אם אני קורא למשהו בלי explicit receiver, למשל אני בתוך instance variable, כמו שהיה מקודם בסטרינג, אם אתם זוכרים, קראתי לצ'ארז, בלי לקרוא self dot, הוא בעצם קורא על מישהו כרגע self מבחינתו. זאת אומרת, אם אני באינסטנס מסוים, אז הקריאה תהיה על אותו אינסטנס. ובתוך, ברגע שאני מתחיל class definition, אז self באותו רגע זה הקלאס שאני מגדיר as I write it. אז אם אנחנו מסתכלים, self ב-IRB נותן לי main, self.class object. אם אני מסתכל על ה-instance methods, מעביר לו false, זה אומר, המתודות שאני הגדרתי, לא שירשתי, אז הוא מראה array ריק. מגדיר פה איזושהי מתודה, שוב בסקופ של main. עכשיו אני מסתכל על ה-instance methods, אני רואה את המתודה שלי מופיעה שם פתאום. אני מתחיל איזשהו סתם class test, עושה test.new.mym, וזה כבר זמין לי, למה? כי by default אני יורש מ-object, והמתודה הזאת כבר קיימת לי, וכנ"ל object.new, יש לי instance חדש, יש לי עליו את המתודה mym. זו דוגמה שמראה לנו בעצם את המעברים ומה זה self בכל אחד מהשלבים. שימו לב דרך אגב, שאני מתחיל שם ב-user class שווה class user. שוב, ברובי כל דבר הוא אובייקט ואני יכול לעשות לו השמה גם למתודה, class, הגדרה, כל דבר הוא יודע לאכול. בסופו של דבר, כש-self יסיים, user class יהיה ה-user שהגדרתי פה. אז אני מדפיס בתחילת הקלאס self in class definition, ודרך אגב השורות האלה, השורה הראשונה תודפס כבר בסוף הגדרת הקלאס. מה קורה? רובי מריץ את הקלאס הזה שורה אחרי שורה, מיד אחרי שסיימתי להגדיר אותה, בסדר? אז הפוט של הסטרינג הזה יקרה מיד כשסיימתי. הוא לא מחכה שיהיה אינסטנס של הקלאס הזה, אלא הוא עושה evaluation של כל אחת מהשורות. אז הוא ידפיס בהתחלה שהוא נמצא בתוך user. אחרי זה יש לי, אני מגדיר איזושהי class method, my class method, וגם את השורה הראשונה הוא עושה as we go. ואחרי זה בתוך my instance method, הדבר הזה יודפס או לא יודפס בזמן הריצה? מה דעתכם? לא יודפס, בסדר? זה יודפס רק כשאני אצור אינסטנס ויקרא למתודה, ופה סתם אני מראה שיש לי פה קריאה בלי explicit receiver, בעצם אני בתוך אינסטנס מסוים, אז הוא יכול לקרוא ל-my private method בלי להגיד self dot. self dot זה מיותר ב-99% מהמקרים. אז אם אני קורא ל-user class, אתם רואים שהוא בעצם עשיתי השמה למשתנה, אבל מבחינתו הוא קלאס, כי השורה האחרונה החזירה את סלף, סיימתי להגדיר את הקלאס, זה מה שחוזר למתודה. יוזר קלאס שווה שווה ליוזר טרו, לא נראה לי שחידשתי פה משהו למישהו. אין פה איזה דברים מעניינים במיוחד. קארנט קלאס, בדומה לאובייקט הנוכחי, רובי גם מגדיר מי הקארנט קלאס, כדי לדעת, כמו שראינו בקייס של מיין,
איפה הוא הולך להגדיר את המתודות שאני כותב. אז הוא מחזיק את ה-current class, אין שום דרך explicit לכתוב what is my current class. הדרך היחידה לדעת את זה פשוט לעקוב אחרי הקוד, אז אם התחלתי ב-main, אני יודע שאני ב-object, ומכאן והלאה זה לפי איך שהקוד רץ. בסדר? כמו שאמרנו, top level זה main, והוא שייך ל-object. וכשאני מתחיל הגדרה של class חדש, אני כותב class user, מהרגע הזה, ה-current class שלי זה ה-class שאני מגדיר. הוא אומר לך את הקלאס שאתה כרגע נמצא בו, אתה לא יכול לכתוב current class אלא באמת מתוך האובייקט, אם אתה קורא על self.class זה כרגע הקלאס שמוגדר, זה הדרך היחידה בעצם. אתה לא יכול לשאול כביכול מבחוץ מי כרגע ה-current class, אוקיי? הדבר הבא, רובי מגדיר סקופים. בסדר שבעצם סקופ שם לנו איזשהו סט של ביינדינגס, שביינדינגס אומר מי ה-local variable שלי, כשהוא עוטף, אם אני קורא בלוק, אז בעצם בלוק זה closure, אנחנו נראה את זה בעתיד, אבל בכל סקופ בעצם סוגר לי אזור של closures גם. ואי אפשר להעביר משתנים מסקופ לסקופ, אבל תכף נראה את הסקופ גייטס, איפה יש הגדרות של סקופ, אז אולי זה קצת יותר ברור. יש בעיקרון שלושה סקופים, אחד זה כשמתחילים הגדרה של קלאס, ברגע שכתבתי קלאס יוזר, אני בעצם אין לי גישה למשתנים מבחוץ, תכף נראה את זה. כשמגדירים מודול, אותו דבר בדומה לקלאס, וכשאני מגדיר מתודה, בסדר? היא גם כן לא מכירה את העולם מבחוץ. אז אם נסתכל על דוגמה, בחוץ, V1 שווה 1, ברגע שהתחלתי קלאס, מיי קלאס, אני בעצם עברתי לסקופ חדש, הגדרתי בפנים סתם משתנה V2, ואם אני קורא local variable, שוב רובי עושה אקסקיוט לשורה הזאת, ומראה לי שכרגע מוגדר לי פה רק V2 הוא מכיר, כ-local variable. מגדיר פה instance method, עושה השמה ל-V3 ו-local variables, נראה מה יקרה כשאני קורא בעצם אחרי שיצרתי את ה-instance. שוב, כשסיימתי את ההגדרה הזאת, local variables עדיין מראה V2, כי זה הדבר היחיד שיש לו באותו סקופ. בסדר, נכנסתי פה למי מסוד, פתחתי סקופ חדש, הוא לא מכיר דברים אחרים. אז שוב, אני יצאתי מהסקופ של my method, מדפיס את local variables, עדיין זה רק V2, סיימתי. ברגע שאני מייצר myclass.new, עכשיו שאני קורא ל-my method, יש לו שם רק את V3 בתוך הסקופ, לא מכיר את V1 ו-V2 שהיו לפני. ו-local variables במקרה הזה, שזה ב-outer scope, חזרתי ל-main, אני רואה את V1 שהוגדר לי למעלה, ואת object שהגדרתי פה. בסדר? אז המשתנים לא עברו בין הסקופים השונים. יש דרך לעשות לזה איזשהו workaround, וזה בדרך כלל אם אנחנו מגדירים בלוק, אנחנו נדבר על בלוק בפארט 2 של ההרצאה הזאת, זה לא יהיה היום, אבל בגדול בלוק הוא closure והוא מאפשר להעביר פרמטרים מהסביבה פנימה. אז ניקח פה את הדוגמה הזאת, available in scope var שווה איזשהו string, ועכשיו אני מגדיר אותו דבר, במקום לעשות class user, אני עושה class.new, הוא מאפשר לי להעביר בלוק, ואז אני בעצם יכול להכניס את המשתנה הזה פנימה ולהשתמש בו כרגיל. בסדר? זה דרך לעקוף גייטים, מתי משתמשים בזה? כשצריך. אני עוד לא השתמשתי בזה אף פעם ספציפית כדי להעביר, או בהגדרות של class, זה בדרך כלל כשמשתמשים בבלוק, זה כבר, זה חלק מהשימוש שאנחנו עושים באופן קבוע. סבבה, הדבר הבא, instance eval וclass eval, שני דברים שרואים הרבה בסורס קוד של ריילס. זה טיפה מתקדם, אני לא מכיר, כאילו אני לא ראיתי הרבה שימוש בזה ביום יום, אבל כן רואים את זה בסורס קוד, אז פשוט כדי להבין מה הדבר הזה עושה. בעצם instance eval וclass eval מאפשר לנו לשים את עצמנו בקונטקסט של כל קלאס אקראי לצורך העניין.
instance eval אני יכול לקרוא על כל instance, בין אם זה אובייקט שאני יצרתי ובין אם זה קלאס, כי אמרנו שקלאס ברובי זה אובייקט. קלאס אבל אפשר לקרוא רק על קלאס, לא על אובייקט שיצרתי עם דוט ניו, לא על אינסטנסים שאני יצרתי. אז ספציפית לאינסטנס אבל מה שהוא עושה, הוא עושה סט לסלף להיות הרסיבר, שעליו קראתי את אינסטנס אבל. את הקרנט קלאס הוא שם לסינגלטון קלאס של אותו אובייקט, ולכן אם אני עכשיו מגדיר מתודה, היא הופכת להיות סינגלטון מסד, which becomes confusingly a class method. בסדר, אם אני עושה את זה על, אנחנו תכף נראה דוגמה, אבל אם לקחתי, אם קראתי אינסטנס אבל על קלאס, זה הופך להיות אינסטנס מתוד, בסדר? סליחה, קלאס מתוד, כי זה על האינסטנס הספציפי, והוא לוקח סטרינג ובלוק ובעצם מריץ את הקוד הזה בקונטקסט של אותו אובייקט שעליו קראתי אינסטנס אבל. אז אם יש לי קלאס ג'וי, יש לו איזשהו אינסטנס וריבל, ועכשיו אני עושה אינסטנס אבל עליו ספציפית, אז אני כרגע בקונטקסט, עשינו השמה, הוא עשה השמה לסלף לג'וי ושם את הקרנט קלאס להיות הסינגלטון קלאס של ג'וי, מה שאומר שאינסטנס אבל הופך להיות קלאס מתוד. הגדרתי מתודה, what should I say, put, ולכן אני יכול לקרוא אותה על ג'וי, כי אינסטנס אבל על קלאס, קלאס מתוד. קלאס אבל יכול להיקרא רק על קלאס, ושוב באופן קצת מוזר, אם אני מגדיר קלאס מתוד, אם אני מגדיר, סליחה, אם אני עושה קלאס אבל, הוא בעצם ייצר לי אינסטנס מתוד. זה, במקום לעשות את זה אפשר פשוט להחליף את זה בלפתוח קלאס ולעשות define, וזה בעצם אותה עבודה. בואו נראה את קלאס אבל, יש לי פה איזושהי מתודה באופן כללי שמקבלת קלאס, ואז היא עושה עליה קלאס אבל ומגדירה מתודה על הקלאס הזה, שבפנים אני כתבתי reverse כי אני יודע שאני הולך לקרוא את זה על string, כן? זה לא תמיד נכון לעשות את זה כי אתה לא יודע מה הולך להיות האובייקט, במקרה הזה זה רק בשביל הדוגמה. זאת אומרת, הריברס הזה הוא יהיה undefined כמובן אם אני לא אעשה את זה על string. במקרה הזה אני ידעתי אז לכן אני יכול לעשות. אני קורא add m to string, אז בעצם יש לי פה string.classival do, ואז בעצם אני מגדיר instance method על string, ואם אתם זוכרים את תחילת ההרצאה, ברגע שעשיתי הרחבה של string, הוא זמין לי כבר לכל המתודות, ואם היה לי אינסטנס של סטרינג למעלה שהיה live, אז עכשיו אם אני קורא עליו את m, הוא פשוט יעשה ריברס, ואני מקבל את evil. אוקיי, זה בעצם שאתה עושים את הקלאס הזה שתיאמרו קודם, הקלאס נסתר או היה שפה? לא. על תעבור סטרינג, לא? בקטע, עכשיו הוא מרחיב את סטרינג, רגע, עם... כן, כן, כן. או כל סטרינג של... זה יהיה לו עכשיו את האדם, ויש ככה שיש לו פונקציה, נכון. נכון. מה הקודמת, ולכן הוא מתקרש כבר ג'ו. אז בשני המקרים בסוף, הוספתי פונקציה בעצם להשיג יותר קלאס. במקרה הדוגמה הקודמת, ג'ו, זה כמו הזאת סטרינג. אני רוצה להתארת את ה... כן, אבל פה אתה קורא את זה, פה כרגע, בגלל שהגדרנו קלאס אבל, הוא הגדיר אינסטנס מתוד, ולכן זה ולידי על אינסטנס, בסדר? על כל אינסטנס של סטרינג. בדוגמה הקודמת זה הגדיר קלאס מתוד על ג'וי. אז אתה יכול לעשות רק ג'וי דוט משהו. לא, האינסטנסים שלו לא יכירו את המתודה הזאת. בסדר? סבבה. אז מתי זה בעצם? עכשיו אתה מכניס לסינגלטון קלאס את הפונקציה הזאת? אז מתי זה יהיה במחבר אותם? זהו, מבחינת רובי מה שקורה כרגע, ברגע שהוא דחף את הסינגלטון קלאס הזה ושם שם את המתודה, בסדר? מהרגע הזה,
כל אובייקט שהוא אינסטנס של הדבר הזה, ברגע שאתה עושה את ה... ואנחנו תכף נראה את זה במתוד לוקאפ, ברגע שאני קורא את המתוד ה-M, הוא מתחיל לחפש. הדבר הראשון שהוא יחפש אותה זה בסינגלטון קלאס, ואחרי זה ימשיך לעלות באינהריטנס טרי. הכוונה זה לרשום אותו? אני מניח שזה רשם אותו, שזה נגיד פרוסס, שבנית את זה נופל. אז זה כאילו זה נמחק מה שיש בסינגלטון קלאס? כן, זה כאילו, זה דינה, זה... זה באותו באותו פרוסס שאתה רץ כרגע, זאת אומרת, אם למישהו אחר בעולם לא יהיה את זה, מן הסתם. לא, זה לא נרשם, זה אם זה בקוד בייס שלך, ברגע שהיא תעלה עוד פעם אפליקציה, אם זה רץ אפליקציה, ברגע, בפעם הבאה שהוא יעלה, אם הגדרת את זה שם, זה יהיה. אם זה לא הגדרת, אם נכנסת לרלס קונסול ותעשה את זה, ועכשיו תעשה דיפלוי מחדש, אבוד. שאלה קצת טריקית, ב-Rails ספציפית, אני אעשה class person, הוא יורש מ-basic object, מ-object כרגיל, עכשיו אני אעשה p שווה person.new, יש לי פה אובייקט ואני קורא עליו class eval do, ואני עושה זה ולא מתפוצץ לי. למה זה? אמרנו ש-class eval, אני יכול לקרוא רק על class, במקרה הזה אני קורא ב-Rails class eval על אובייקט, מה קרה? יון, Active Support, לא שמעתי עם עוד מישהו, אבל Active Support, בעצם Rails, כמו כל דבר, מרחיב את כל העולם. אז בתוך קרנל, הוא הגדיר את Class Eval, ובגלל שהוא עושה Include לקרנל, זה הופך להיות Instance Method, ועכשיו כל מתודה, כל Instance בעצם, מכיר את Class Eval, וזה הקוד האמיתי שם. מומלץ באופן כללי להסתכל על, על Active Support, Core Extensions, יש שם את כל הרחבות בעצם, לא את הכל, המון הרחבות שהוא עושה לרובי. בסדר, אבל Rails, באופן כללי, אם אתם תפתחו IRB לעומת Rails Console ותעשו את ה-Inheritance Tree, Ancestors וכאלה, אתם תראו שהשורה הזאת הופכת להיות שורה כזאת. בסדר, Rails דוחף אינסוף דברים, חלק מהמג'יק, יש כאלה שאוהבים, יש כאלה שפחות, אבל זה מה יש. אני אמשיך עם המתוד לוקאפ ואחרי זה נסיים. כי זה, יש פה דברים נחמדים ובזה אחרי זה נעבור לחלק 2. מבחינת מתוד לוקאפ, מה בעצם ריילס, לא ריילס, רובי, עושה מאחורי הקלעים ברגע שאני קורא, ננסה לנבוק למתודה? בעיקרון ברגע שאני קורא מתודה זה לא משנה אם או בלי explicit receiver. שאלה? לא. מה שרובי עושה, הוא עושה set לסלף לאובייקט שעליו קראתי את המתודה, זה כבר ראינו מקודם. אם אין לי explicit receiver, הוא קורא את המתודה על מישהו כרגע סלף, שזה אובייקט שבעצם ממנו התחלתי. הוא מחפש את המתודה ב-inheritance tree, בעצם הוא מתחיל לעלות בכל הפארנטים, ואמרנו שזה single inheritance, אז הוא עובר אחד-אחד. כשבדרך יש לו גם את, את המודולים שעשינו להם מיקסין. אם אתם זוכרים את, את השקף הראשון, אז היה שם את אובג'קט ואת קרנל ומעליו את בייסיק אובג'קט. קרנל הוא בעצם included, הוא לא ב-inheritance tree, אבל המתודות שלו בגלל שעשיתי לו include, זמינות לכל אחד מהאובייקטים, ולכן הוא יחפש גם בתוך ב-mixed-in modules. והוא מתחיל את זה בכלל בסינגלטון קלאס, זאת אומרת, המקום הראשון שהוא ימצא המתודה זה אם הגדרתי בסינגלטון קלאס. ובסופו של דבר, הוא נופל למתוד מיסינג אם הוא לא מצא שום דבר, וגם פה במתוד מיסינג הוא חוזר להתחלה ומנסה למצוא מתוד מיסינג בכל אחד מהשרשרת של ה-inheritance. בסדר? מתוד מיסינג זה... private method on basic object, שבעיקרון מה שהיא עושה היא מעלה exception. בסדר, by default, אם לא עשיתי לה override. אז הנה מגיע קצת ה-Rails magic הזה. באופן אוטומטי, ברגע שיצרתי איזושהי מיגרציה עם user, ורק הרשתי מ-active record base, ובהנחה שיש לי name ו-family name כ-attributes על המתודה הזאת, אני לא צריך לעשות שום דבר. אני אעשה u.name, בהנחה שיש לי רקורד כזה, אז אני כבר מקבל, זאת אומרת, יש לי attribute accessor ו-reader בחינם. למי שיש רעיון איך הדבר הזה קורה? קרה? יקרה? מה?
ב-2002 כן. אנחנו תכף נראה בדיוק מה, איך הוא היה עושה את זה ואנחנו נראה את הקוד. אבל שנייה לפני זה, ברגע שהוא לא מצליח למצוא, הוא קורא ל-Method Missing. זה כבר ראינו. אנחנו יכולים לעשות override על method missing בכל אחד מהשלבים, בסדר? method missing מקבל כארגומנטים את השם של המתודה שקראו לה ואת כל הפרמטרים שעברו עליה, זאת אומרת אני יכול לראות למה ניסו לקרוא ובהתאם לזה לנסות להתנהג. מומלץ למי שעושה override כמובן לקרוא לסופר, אם אני מחליט שהמתודה שקראו לי באיזשהו שלב אני לא רוצה לטפל בה, אז לקרוא לסופר ולהמשיך בדרך, אולי מישהו אחר יודע לעשות לזה אינטרספשן, ואם לא, שיעלה אקספשן. ועוד איזשהו דבר, למי שלא מכיר, רובי יודע להגיד respond to על איזשהו אובייקט, האם הוא מגיב למתודה מסוימת, אז מומלץ גם לעשות override ל-respond to method missing, כדי שאם מישהו שואל אם אני עכשיו בגלל method missing מגיב לאיזושהי פונקציה אחרת, שהוא יגיד לי כן או לא, בהתאם למה שאני רוצה. אז אכן ב-2004, Active Record, בעצם מה שהוא היה עושה, ברגע שיש לי איזשהו אטריביוט ואני מנסה לקרוא על user.firstname, הוא היה מטריג את כל השרשרת של, אנחנו לא נעבור מן הסתם על הקוד, אבל בסוף היה נופל ב-method missing, אומר רגע, יש לי את זה, אם לא, הוא הולך לדאטאבייס, column name, רואה אם יש את ה-first name ב-column name, אם כן, הוא מתחיל לחפש, וחוזר חלילה, זאת אומרת, על כל אובייקט שהייתי מנסה לקרוא עליו, זה מה שהוא היה עושה, עובר את כל הדרך, באיזשהו שלב גילו שזה יקר מאוד, כי אני בעצם צריך לרוץ על ה-method missing לאורך כל הדרך, עבור כל קריאה, עבור כל אובייקט, בסדר? וכל ה-inheritance tree. בגרסות מתקדמות יותר שינו את זה בעצם בפעם הראשונה שאני מגיע, וזה שוב קצת המג'יק של ריילס, הוא טוען דברים דינמית, זאת אומרת לא כל הקוד ניתן לי, אלא בפעם הראשונה שאני עושה access לאיזשהו פייל, הוא רק אז טוען אותו. וברגע שמסוד מיסינג נקרא בפעם הראשונה עבור איזשהו אובייקט, אז עכשיו הוא אומר, רגע, אוקיי, הוא ניסה לקרוא ליוזר, אני כבר אלך לראות את כל השם, את כל האטריבוט שיש לו במודל הזה, ואני אגדיר, אעשה להם באופן אוטומטי define method, אני אראה לכם. הוא בעצם מגדיר באופן דינמי את כל המתודות של האטריבוט accessor וגטרס, ומכאן זה כבר יהיה for good. ובריילס, מריילס 4 או 4, אני לא זוכר איזה גרסה, אחת הגרסות של 4, גם על זה הוא עושה כבר אופטימיזציה, ובעצם הוא אומר, אם יש לי על user family name, אבל גם על אובייקט אחר, או employee family name, הוא מגדיר אותו רק פעם אחת, ושניהם בסוף יסתכלו עליו, כי בעצם מה שהוא מחזיר, זה את אותו דבר, את ה-instance variable family name עבור שניהם. אז זה עוד כבר אופטימיזציות. חוזר ל-method missing, איך הוא עובד, יש לי class order, הגדרתי עליו איזשהו instance variable שהוא open struct, יש לו פרמטרים, ומגדיר את method missing שאני אומר לו, אם המתודה שאני קורא עליך מתחילה ב-user underscore משהו, תעשה user.send, זה בעצם תנסה לקרוא, תשלח על user, תקרא למתודה שניסיתי לקרוא, ותעביר לה את הפרמטרים, וגם את ה-respond to missing כמו שאמרנו, כדי שאני אדע להגיד האם אני יודע להגיב למתודה מסוימת. ומה שקורה עכשיו, אם אני עושה order.new, ברגע שאני קורא user underscore name, method missing, בעצם לא הגדרתי את זה, פה אין לי שום הגדרה, class נגמר, כן, class order, define method missing, לא הגדרתי לו שום instance method ספציפי, אני מנסה לקרוא order.username, הוא מחפש, לא מוצא, קורא ל-method missing. method missing מסתכל, רואה זה מתחיל ב-user underscore name, אומר, אוקיי, זה מתודה שאתה דרסת, אני אשלח לך את name, וכל מה שהוא עושה בעצם הולך ל-open struct הזה, הוא רואה שיש attribute בשם name, ומחזיר לי את השם מייק, כנה ל-user age, ואם אני מנסה לקרוא user address, הוא בעצם יחזיר לי ניל, כי אין לי פה address ב-open struct הזה ספציפית. ואם אני שואל אותו, האם אתה יודע להגיב ל-user name, אז הוא יגיד לי כן. אבל אם אני, זה דרך אגב, זה מה שה-override ל-respond to עושה, אבל אם אני שואל אותו order.method, האם יש לך באמת מתודה בשם user name, אז הוא יגיד לי לא. זאת אומרת, ה-override ל-respond to, זה רק במקרה הזה שהוא יודע להגיב, כי עשיתי עליו override, אבל אם אני ממש מחפש את המתודה הזאת, הוא לא ימצא אותה.
טוב, נסיים עם זה. Define method, עוד משהו בעצם שמאפשר לרובי להגדיר מתודות on the fly תוך כדי ריצה. אני יכול להגדיר אותם ברנטיים. בעצם יש כמה מקרים גנריים שהוא משתמש בהם. אחד, אם אני רוצה לעשות, קצת לקצר תהליכים, כשאני כותב קלאס, אם יש לי משהו שנראה כמו פקטורי, במקום לכתוב את זה 30 פעם, אני בעצם אשתמש בזה, תכף נראה דוגמה. הוא מקבל מתודה, את השם של המתודה ובלוק. אז אם מישהו מכיר, באקטיב רקורד שאנחנו עושים מיגרציה חדשה, אנחנו עושים create table, נגיד user, do, מעבירים ל-t בתור table name בדרך כלל, ואז כותבים t.string. אבל מאחורי הקלעים בעצם Rails יש לו מתודה אחת שהיא column, הייתי יכול גם לכתוב t.column, וזה בעצם מה שמאפשר לי לכתוב string, text, integer וכל הדברים האלה, זה בעצם איזשהו syntactic sugar שזה בקוד של Rails. יש לו פה array של כל השמות האלה ודוט each הוא עושה על כל אחד מהם, והוא פשוט עושה define method, column type, שבמקרה הזה נגיד אם אני באיטרציה הראשונה זה string, מעביר לו את הארגומנטים, מוציא משם את כל מה שהוא צריך, ובסופו של דבר הוא קורא לקלום. בסדר? אז זה מאפשר לי בשורה אחת, או בכמה שורות, להגדיר עוד איזה 20-30 מתודות שדי נראות אותו דבר. לא אתן לכם תרגיל בית. וזה כבר לפעם הבאה.